ראשון לציון, קהל קדוש, ערב טוב. בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, וכל הצופים שצופים בנו בשידור לייב, כרגע מהארץ ומהעולם, יבורכו מפי עליון, בכל הברכות שבתורה כולה, אמן. קהל קדוש, מבחינת השיעור הזה, מבחינתי, ובחינת השיעור הזה, כולו ככולו, מוקדש אני חושב במקום הכי נכון שיש, לאנשים הכי נכונים שיש, בסביבה של האנשים הכי נכונים שיש, אל מול אותם אנשים הטובים שישנם כאן, במקום הכי נכון, בבית הכי נכון, ובזמן הכי נכון. השיעור הזה הוא שיעור שבעצם ידבר על פסוק במשלי י"ב, י' פסוק מאוד יקר, ויש עליו פירושים אין סוף. בדיוק עכשיו ראינו עם רבי מיכאל, שאותו לא ראינו הרבה זמן, המון מפרשים. המאירי מביא ככה חידושים על הפסוק הזה שאי אפשר בכלל לתאר ולחשוב עליו אם לא היה קדושים כאלה. ואני שהכנתי את השיעור היום פה אצל משפחת סבת, אצל רבי אברהם, שהוא לא עוד אדם בארגון שלנו, הוא לא חלק בארגון שלנו, הוא מהחלקים המרכזיים שיש בארגון שלנו. אנחנו היום, מה שמשותף פה לכולנו, זה שאנחנו משפחה אחת. אנחנו פה, חלקים מכאן זה המשפחה של רבי אברהם, של אשתו, שזה אשתו כגופו, שזה גם המשפחה שלו, וחלקים נוספים זה המשפחה הרחמנית, הטובה, הקדושה והתאורה של אמונתך בלילות, שזה תוצר של כולנו, זה תוצאה של רוב אלה שיושבים כאן איתנו, זה תוצאה של פעולות יומיומיות על בסיס רחמנות אמיתית, על בסיס נתינה אמיתית, על בסיס אהבה אמיתית, על בסיס רחמנות מתוך המקום שהיא כתובה, שהיא מותרת, נצרכת וחובה על כולנו. ודווקא אני רוצה ללמד וללמוד איתכם ביחד על רחמנות שהיא אסורה, על רחמנות שהיא מסוכנת, על רחמנות שהיא אכזרית. הפסוק הזה מתחלק לשתיים, יודע צדיק נפש בהמתו ורחמי רשעים אכזרי. מביא על זה בביאורי גם רבי נחמן באוצר העירה ובעוד ביאורים. מביא על זה רבי נחמן דבר שאם לא נלמד אותו היום ולא נדע אותו נפספס הרבה. כי אנחנו נמצאים בדור מטורף, מקולקל, ואני יודע שהרבה אנשים מפחדים להגיד את זה כי רוצים לראות רק טוב. אבל השיעור הזה היום יוכיח שאנחנו נראה את הטוב מהמקום הטוב, ולא נדמיין טוב שיש הרבה רע. אז השיעור הזה הוא שיעור מאוד תלמודי, הוא שיעור שמאוד מאוד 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 נגיע לתכלית שלו בסוף, כדי שנזהה באמת מי אדם רחמן, ומי אדם שמראה רחמנות אבל לא אכזר. את השיעור הזה אני מודה ומתוודה, הכנתי עם עוד אחד שהוא מבחירי הארגון שלנו, האיש שאני, ילד שאני מאוד אוהב, שהרבה שיעורים הוא בא ללמוד איתי, רוב הפעמים הוא קובע איתי, מדי פעם הוא מפתיע אותי, היום זה היה בהפתעה שהוא בא ללמוד איתי. את השיעור הזה דווקא הוא רצה שאנחנו נלמד אותו. אז ככה בנסיעה של 3 שעות הלוך חזור, אלישע מלכה עשה את דרכו אליי היום לחדר הלימוד, ולמדנו קצת יותר מעל שעה את הנושא החשוב על זה, שהוא פשוט אמר שאני מצטער בדבר אחד, שאני לא אהיה בשיעור שתדרוש אותו. אבל בחברותה כזו מדהימה ומתוקה, למדנו יחד והכנו יחד את השיעור, ממש כתבנו אותו יחד, מילה במילה, והתחזקנו מזה מאוד, לדעת איך לזהות אדם שהוא רחמן אמיתי, ואיך לזהות רחמים שהם בסופו של דבר אכזריים גמורים. אז אומרת התורה שלנו, אומר רבי נחמן, רוב קלקולי הדורות הוא על ידי הרחמנות דסיטרא אחרא. הקלקול הגדול ביותר שיש בדור, הקלקולים האחרונים שיש בדורות האחרונים, קלקול זה דבר שלילי,
דבר שמפיל, מוריד, מקלקל, שובר, הורס, ורוב הקלקולים שיהיה בדורות האחרונים הוא על ידי הרחמנות הסתרה אחרה. יהיה רחמנות מהשטן, יהיה רחמנות של יצר הרע, יהיה רחמנות שתיראה רחמנות אבל אין בה שום רחמים. הוא יראה לך שהוא מרחם עליך, הוא יראה לך שכואב לו עליך, הוא יראה לך שהוא מבין אותך, הוא יראה לך שהוא ירים אותך, אבל כל מה שהוא מראה לך זה כדי לרסק אותך, להפיל אותך ולהרים את עצמו. אומר רבי נחמן, רוב קלקולי הדור האחרון, בדורות האחרונים, יהיה קלקול שנקרא רחמנות. למה? עם ישראל הוא עם של גברים. מה זה גבר? גומל חסדים בישן ורחמן. אם ראית יהודי לא רחמן, אולי הוא לא רחמן, אבל ודאי שהוא לא יהודי. אין דבר כזה יהודי בלי רחמים. אם אין בו רחמים, אין בו יהודי. אבל פה באה התורה הקדושה, שלמה המלך בשיא חוכמתו, החכם מכל האדם, בא ונותן פסוק ביוד ב' פסוק יוד במשלה. ורבי נחמן בא ומפרש אותו ואומר, רבותיי, נכון, יודע צדיק, נפש בהמתו מדהים, נלמד את זה בשיעורים הבאים. אני רוצה להתמקד ברחמי רשעים אכזרים. הרחמים של הרשע, הרחמים של אכזרים. ואומר רבי נחמן, רוב קלקולי הדורות זה על ידי רחמנות דסיטרה אחרה. ממשיך רבי נחמן ואומר שהסיטרה אחרה מתלבשת באיזה אנשים רעים? השטן, יצר הרע, הקליפות, הרע של כל העולם, הסיטרה אחרה מתלבשת באנשים רעים. היא באה לאנשים הכי רעים בעולם, הכי רעים בכדור. אומר רבי נחמן, והן מתאספים ומשתדלים בתקנת ההמון ועושים עצמם כמרחמים עליהם ומשתדלים בטובתם. אומר רבי נחמן, מה עושה השטן? נכנס באנשים רעים. שאותם אנשים רעים, מה הם? הם מנצלים חולשה של אחרים. ומה הם עושים? הם משחקים את עצמם רחמנים. אני אתקן אותך, אני אעזור לך, אני אתקשר למענך, אני אעשה תקשור עם המתים. בסוף מתגלה שהכל אינפורמציה מהאינטרנטים ואתרים. הוא ראה מתים שהם חיים. זה סדרה אחרה. זה השטן, רק היא בדמות של אני מרחמת עלייך, אני אעזור לך, אני אתקשר בשבילך, אני אראה לך בקפה, אני אראה לך בתי, אני אראה לך בזירו קולה. אומר רבי נחמן, תראה מה זה, הם משחקים אותה, אני ארחם עליך, אני אעזור לך, אני אבטח לך, אני אתקן אותך. אתה צריך עזרה צדיק שלי? כן צדיק, מה כואב לך? אל תדאג, נעזור לך, אני אתפלל לך 40 יום, אני אקרא לך 5 שמיים. כן, כן, הנה הכיס פה, כן, כן צדיק שלי, כן, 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 כן צדיק, כן, כן, כן. לא, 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 כמה שתיתן? לא, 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 כפרה עליך, מקסימום מיליון, מינימום היה שקריא, מה שתיתן, כן צדיק, אני מרגן. אומר רבי נחמן, דע לך, קלקול של הדור האחרון, שהרחמים יהיו אצל אנשים הרעים. כי הרחמים שלהם הם הדבר הכי רע שיש בחיים. והיום נלמד איך לזהות מי רע ומי באמת רחמן. אומר רבי נחמן, ומה יעשו? הם יראו את עצמם משתדלים, אני דואג לך, אני אוהב אותך, אתה אין הרי, ואני אתקן אותך, ועושים את עצמו מרחם, אני מרחם עליך, אני משתדל הכל. ובאמת כל טובתם של רשעים רעה הוא אצל הצדיקים, כי רחמי רשעים אכזרי. אומר רבי נחמן, דע לך, אלה שמרחמים עליך, תכף תבין מי אלה שמרחמים עליך. כי אלה שמרחמים עליך והם לא מרחמים עליך, הם מתאכזרים אליך. רק אתה חושב שהם מרחמים עליך. אומר רבי נחמן, כל טובתם של רשעים רעה הוא אצל הצדיקים. ומפה אומר רבי נחמן, תלמד, אם רשע רוצה להטיב עם צדיק, הטוב שעושה הרשע לצדיק רע לצדיק. אם עכשיו אתה רואה אדם רשע שרוצה להטיב עם צדיק, תדע לך שהטובה שעשה הרשע
היא תהיה נזק לצדיק. עכשיו בא לך בן אדם רוצח, תורם לך ספר תורה לבית כנסת, הוא עשה לך דבר טוב והוא רשע, דע לך שהבית כנסת שלך כולו בתוך הארון ספר תורה מלא בדם. בא לך מלווה בריבית, נותן לך 100,000 שקל בחודש, תחזיק את הכולל שלך. כך, דע לך שהאברכים שלך אוכלים כל חודש כספים של דמים של ילדים שאין להם מה לאכול בחיים. דע לך הרחמים של הרשע הזה הם המכה הכי גדולה של הצדיקים. אומר רבי נחמן, הוא באמת כל טובתם של רשעים ראו אצל הצדיקים. צדיק לא נמשך אחרי טובתו של רשע. הוא יכול להחזיר אותו בתשובה, הוא יכול לדרבן אותו להשתנות, אבל אם משתמש בטובה שלו, זה יהיה רע לו לצדיק. כי רחמי רשעים אכזרי, משהו עומד אחרי הרחמים שלו. הוא יום אחד ישתמש בך, הוא יום אחד ינצל את הקשרים שלך, הוא יום אחד יעשה לך טעות איתך, הוא יום אחד עוזר שילכלך עליך, כי המהות שלו הוא רשע. הוא ילכלך, יגיד, אני נתתי לו כל חודש 100,000, אני כל זה וזה וזה, למה? הוא רשע, הממון שלו רשע, המעשים שלו רשעים. ועכשיו זה שהוא עזר לך ואתה מבסוט, אתה מטומטם, יום יבוא והטמטום הזה לך ביוקר. הוא זה שיהרוס אותך על הטוב שהוא עשה לך כי רשע הוא, ואתה נפלת צדיק אתה. ומזה היה כל חטא העגל, כמבואר בפנים, ובפרט הכלכלות המצויים עכשיו בדורנו, אלה באבונותינו הרבים, על ידי ראשי ישראל, החותרים להכניס זרה בבית השם, לפרש התורה על פי חוכמות חיצוניות שלהם. לפעמים אנחנו רואים אנשים עם רפאל, וחושבים שהם מה זה רחמנים, איזה בחור טוב, איך הוא עזר לי? יש בחוץ דבר שנקרא מלווה בריבית. מלווה בריבית זה אחד שאם אין לך מי שייתן לך ואתה צריך עזרה, הוא יעזור לך. כמה אתה צריך? 30-40? כך. אני פה בשבילך כפרה. כל חודש, שים לי על ה-33, בסדר? זו עוד הסתיכה טובה. אני את ה-30 נותן למישהו אחר ב-4.5, יש כאלה ב-6. אבל לך אני אתן את זה ברנטה של 3, בסדר צדיק שלי? תקח 30, כל חודש תביא לי 3, לא צריך, אל תחזיר את ה-30. קח אותם ל-100 שנה קדימה. אם אתה רוצה גם תעביר לילדים את החוב שהבן ישלם, אם אפשר גם נכדים. 3 זה לא הרבה, זה הרבה 3, לא. אתה צריך 30, קח 30. אדם שלוקח באותו רגע, מה אומר? איזה, תראה מה זה, אבא שלי לא נתן לי. דודה שלי לא עזרה לי. הבנק סירב לי. אבל השתבח שמו לעד, המלווה הזה, הלווה לי. איזה נשמה טובה. אומר רבי נחמן, שתדע, רחמי רשעים אכזרי. זה שעכשיו ריחם עליך, המלווה הזה, זה ממנו תצא הכי אכזריות אליך. רק יום אחד לא תחזיר לו. רק יום אחד לא תביא לו. רק יום אחד לא תשלם לו. אתה תראה את האכזריות בשיא, האכזריות שקיימת בעולם. לפעמים אנשים אומרים, תראה, אבל הוא נתן לו, ריחם עליו, הוא עזר לו, הציל אותו. הוא לא הציל אותו. הוא הציל את עצמו. למה? כי הוא רשע. או המעשים שלו הם רשעים, והוא עם הכסף הזה שהוא נתן לו, הוא בסך הכל בסוף מתכוון להתאכזר לו. אומר רבי נחמן, תלמד, רחמי רשעים אכזרי. יש כאלה, ואני מדבר על נושאים שרבי אברהם מטפל בזה יום יום, יש כאלה אומרים לך, מה היא הביאה בהיריון, במסכנה בת 16, הבחור שלה עכשיו הסתבך עם הסמים בצוהר. ילדה בת 16, מה עכשיו נעשה? ילדה בת 17 תהיה אימא? מה, לא, רחמנות. מה הם עושים? דרבנים אותה לעשות הפלה. למה? הוא אומר רחמנות. אומר רבי נחמן, רחמי רשעים אכזרי. עכשיו ברחמים גם גרמו לילדה הזאת לרצוח ילד שהיא בת 16. אתה יודע מה זה לקחת בגיל 16 אקדח לדפוק לילד בראש? זה רחמנות או אכזריות? אבל העולם רואה בזה רחמים. אתה רואה אנשים, דוקטורים, מכניסים מחט, רוצחים תינוקות בתוך הבטן. והוא אומר לך, אני פשוט מרחם על הילדה הזאת, מסכנה.
קרה לה את המקרה הזה בלי כוונה, בשביל זה אני פה, אני מרחם עליה. רוצח, אכזרי. אומרים רבותינו, ודי לכך שיש בדור האחרון נשים עצובות הן, פנים בוכיות הן, ודמעות רבות בעיניהם של אנשים, שבאים אותם גברים רשעים ומראים פני צדיקים. היא באה לעבודה עצובה, ככה בוכה, אז הוא בא אליה, אומר לה, צדיקה, נשמה טהורה, למה את בוכה? כואב לך, אני פה בשבילך, למה אני פה? למה השם שלח אותי? למה אנחנו בעבודה הזאת ביחד, את חושבת? של מה אני פה, נשמה טהורה? מה, כואב לך? אני פה, אני יש לי אוזן להקשיב לך. אם את רוצה לבכות, יש לי כתף לשים לך. זה רחמנות? כביכול רחמנות. מה הוא עושה עם הרחמנות? הוא מנצל אותה, מתעלל בה, הוא משתמש בה, הוא רואה את הפצועה, הוא לא מרים אותה, הוא לא מטפל בה, הוא לא נותן לה עזר. הוא מראה לה כאילו אני בא להרים אותך, אבל המעשים שהוא מתכנן עליה זה להפיל אותה יותר עמוק ממה שהיא הייתה. אומרים רבותינו, מעשי הרשעים האלה אכזריים, הם באים כצדיקים, הם באים, אני בא לרחם עליך, אני רוצה לעזור לך, אני אח שלך, אני יודעת, בסוף אחים, והם שוכחים. אתה רואה את הרחמים של האכזר? דע לך, זה רחמים של שקר. היום, אלישע אמר דבר יפה. הוא אומר, לפעמים יש חברים, יושבים עם חברים ביחד. והוא אומר לו, אני עובר דיכאון, חצי מדינה הם בדיכאון. ובלי כוונה יושב לידו חבר שמעשן ירוק, ג'וינטים, פייסלים, ירוק, עשבים, כל מיני צמחים, שתבח שמו, כולם נהיו מוכרים פרחים. כולם יש להם עציצים בבית, כן, פרוז'קטורים, כן, שתבח שמו, כמו מעדניה של בשר, רק היום זה יש לו מעדניה עם כל מיני, מרח שלי, כפרה עליך, אתה רוצה להשתחרר מהמצב? תן שתי שחטות. משחק אותה, רחמן. אומרת הגמרא, דע לך, החבר הזה זה הרשע הכי גדול, זה האכזר הכי גדול. אתה תצא מהדיכאון הזה, אבל מהעישון וההרגל והסמים אתה לא תצא. הראה את עצמו רחמן, אבל הוא האכזר הכי גדול. יש חברות, ברוך השם היום הדור שלנו, איזה דור זה? הוא הולך איתה שבוע, שבועיים, נצל אותה, זורק אותה. אם היא מסכנה חשבה, הנה בא רומאו, תפס את יוליה, איזה הוא נגמר, איזה רומאו ויוליה. מה עם אלפה רומאו? אלפה רומאו אולי, רומאו ויוליה. ומה קורה, נכנס לדיכאון, אז מה חברה שלו אומרת לה? חיים, כפרה עלייך, מוצי, פוצי, קושקושונית. למה אני חברה שלך כפרה? למה אני ועד קראתנו ברית כפרה עלייך, דמך בדמי, נפשך בנפשי, חרטתך בחרטתי. למה אני פה? בואי, יש לי חברה, הוא עשה לה מסיבת בריכה. בואי, אני אקח אותך, תשתחררי. תכירי בחור. יהיו עתים עלייך, בואי. כאילו מרחמת עליה. אומר רבי נחמן, הרחמים שלה זה הרחמים של האדם הכי אכזרי שיש בכדור. למה היא לוקחת למקום שעוד יפיל אותה עוד יותר מהמקום שהייתה בו. יש כאלה, אתה צריך עזרה? אני אעזור לך. כמה אתה צריך? 70,000? כך. אחרי יומיים, שומע, הולכים לקחת לי את האוטו. כמה האוטו? עוד 80,000. כך. עזר לך? רחמן? יום אחד החבר הזה לא עונה בטלפון, נעלם. הוא מתקשר, אומר לו, שמע, אני לא מתאים לי כל הקשר הזה. אשתי לא אוהב את הקשר בינינו. יש לך 24 שעות להחזיר לי את ה-150. ואם לא נשווה לך את האדם ואת הרגליים, אני אביא לך אני אשלח לך ערבים. אומרת הגמרא, היו לו רחמים, אבל התגלה כאכזרי. אדם רחמן שעוזר לבן אדם, הוא לעולם לא מתאכזר אליו. מי הוא עוזר ומלווה של חסד, של אמת, אומרת הגמרא, שמלווה ממון לחברו ומרגיש חייב לו? הבאתי לך 100,000, ואני מרגיש שאני חייב לך 100,000, לא שאתה חייב לי 100,000. אבל היום נותנים 100,000, נותן לו 100,000 והוא משעבד אותו. הוא עושה אותו פועל, סודני! אתה לא יכול להחזיר לי עכשיו, אתה פגעת, אתה היית איתי? שים לי את 100,000 מיד.
ואם לא תמה לפחות 55, 60, 70, אתה יודע מה, 75, 25 תביא לי מחר בצהריים. אין לי. לקחתי ממך כדי, אתה יודע. אין לך, אתה תשלם, אני אפרק אותך, אני אתן לך מכות, אני אשלח לך שתי, אני אשלח לך שתי ערבים מפרק. הוא ריחם עליך? הוא אומר, את הגמר, דע לך, אתה גילית שהרחמן הזה זה רחמן שאין לו רחמים. זה הרחמים שלו של אכזרי. הוא אכזר. אתה בא היום לכל מיני בבות בנתיבות, אימך שימם. אימך שימם יאבד זכרם. אני בלייב. כן, אני יודע, אימך שימם, שלומי. אתה רוצה להזכיר לי שאימך שימם? אני בלייב. אתה יכול לכתוב אימך שימם. יש את הנתיבות, אימך שימם, אני פשוט, אני בלייב, אז אני צריך להזכיר לאלה שלא. כשאתה בא אליהם, עומדים בתורות אצלהם, אימך שימם. בתורות עומדים אצל הישו האלה. בתורות! כל אחד עם הצרות שלו. והוא אומר לה, נתקן אותך. שימי לי פה 600 שקל. שימי לי פה 800. אין לך? יש לי פה מכשיר של אשראי. אני אסדר לך. אני אתן לך עצה. אין לך אין דבר, שימי קערה, שימי בקערה משהו. אבל לא, לא עודף, שטרות כפה, שטרות. זה רחמים? זה לא רחמים. זה האכזריות הכי גדולה, הרבנים האלה. היום הולכים לאלה שעושים לך ישן בבית, הוא מוציא לך את העין הרע. אתה הבאת אותו לך הביתה, הכנסת את העין הכי רע הביתה. זה עשית רע לך בבית, עם שופר, עם אח שאימו. ואני בלייב. אי אפשר לערוך את זה, שתבח שאימו להם. חבר לוקח חבר למתקשרת. לפני שהיא באה היא קצת, קצת ככה אוספת פרטים עליה, פרטים בודדים, רק את ה... משהו פלטם, רק פרטים קטנים שיהיה לי מבעלה, שנרשום אותה ביומן רק. ובינתיים היא בודקת אליה באיזה מאגר פרטים את כל מה שעבר לה בחיים. והכל היא יודעת לפני שהיא באה את השמות, את הכל היא יודעת, כבר מראש. ואז היא אומרת, יש לך סבא בשם נפתלי? נפתלי, פה, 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 פה נפתלי. הוא מדבר ממני, עם אח שאימך. שימח שימך, ישו היא קטנה, ישו היא ממזרונית קטנה, ישו היא, זה אבא שלך, זה אמך שימו, אמא שלך מריה הקדושה, הביאו אותך מרוח, יאמן. היא כאילו מרחמת עליך, אני רוצה לעזור לך דרך הסבא שהוא בקבר. זה כולה זה 2600 לארבע תשלומים של לא יודע כמה. לא חילקתם, לא יודע. רחמי אותם רשעים אכזרים! אין יותר אכזרים מהם! אין יותר אכזרים מהם. שלא תדעו, יש בית אבות בחדרה. לא מזמן סיפור שהגיע אליי. שתי בנים ובת, בוכים את החיים שלהם. הביאו איזה מטפל, טיפל באבא, טמטם לאבא את הראש, מילא לו את הראש שהילדים לא רוצים לבוא. אבא היום אומר למטפל, תגיד לילדים שיבואו. היום ככה מתקשר, ככה בכוונה, ככה. הלו, מה שלומך פלוני? כן, אבא רוצה שאתה, אין לך זמן? יש לך אירוע? אבא יש לו אירוע, הוא לא יכול לבוא היום. הוא ריחם על המטפל, הוא היה מטפל, הוא ריחם. טיטולים, גדולים, קטנים, החליף לו הכל, ניגב, קילח. אבא הזה מה קרה? התאהב במטפל, אמר לו, אני ממש מודה לך, אם לא אתה, אני... אתה כאילו, אתה יודע, שהייתי קטן, שהייתי אבא, אני גידלתי אותם שהם קטנים, עכשיו שאני צריך אותם ברחו לי ואתה מגדל לא תדע לך, אתה יודע, אני לא חסר לי כלום. והוא יודע שלא חסר לו כלום. החתים אותו על טופס ירושה, 12.5 מיליון שקל ושבע נכסים. זה רחמים? זה רחמי הרשע האכזריים. תמיד תזכור מה עומד מאחורי הרחמים שלו. איזה אינטרס יש לו מאחורי הרחמים שלו. האם הוא אוהב אותי כי הוא אוהב אותי? האם שאין לי הוא אוהב אותי? האם שאני לא מביא לו הוא אוהב אותי? או רק שאני מביא לו הוא אוהב אותי? או רק שאני נותן לו הוא אוהב אותי? אומרת הגמרא הקדושה, אומר שלמה המלך, הוא רחמי רשעים אכזרי.
יש כאלה באים אליי, אומרים לי, מה, תראה, הילד שלך ככה, משעמם לו, נכון, יש לו משחקים, יש לו ככה, הוא משחק בחדר, נכון, הוא משחק, נכון. אבל אתה יודע, לא תמיד אפשר לשחק בזה, רבן, אמר, אל תהיה כבד, תנה לו טלפון, בן 15, תן לו טלפון. יש הטלפון, אתה יודע, תן לו. רחל, מה אתה מתערד, תן לו טלפון סנדוון, מה, אנחנו שנת 92? אמרתי לו, אתה נתת לילד שלך טלפון? בטח כבר בגיל 9, יש לו אייפון פלוס שיש 17. אמרתי לו, ואתה נקרא רחמן? הוא אומר, אני הכי רחמן, אתה אכזרי. אמרתי לו, אני אכזרי? אתה אכזרי. הבן שלי אולי טיפה משעמם לו, אבל הוא ימצא תחלופה לשימום, אף פעם לא משעמם לו. יש לו משחקים, יש לו אוכל, יש לו לימודים, יש לו תורה, יש לו תפילה, יש לו לנוח, יש לו לעזור בבית. אבל אתה, הבן שלך בכל שנייה גולש בכל 50 שערי תומה. הבן שלך כל היום גולש בפריצות. כותב הודעות, מתאהב, הוא לא יודע במי הוא יתאהב, נפגש, שומע דיק... אתה מתאכזר לבן שלך, אני מרחם עליו. בזה שאני נותן לו אני מרחם עליו. אתה נתת לו, אתה התאכזרת אליו. שנאמר, רחמי רשעים אכזרי. ההתאכזרות שלך הייתה ברחמים שלך. שתבינו רבותיי, אנחנו נמצאים בדור של אנשים שמראים רחמנות הרבה, שמשחקים אותה רחמנים, שמשחקים אותה טובי לב, עדינים, כאלה מבינים, כמו שככה הוא בא ואומר, בפרט הכלכלות המצויים עכשיו בדורנו אלה, באבונותינו הרבים, על ידי רישי ישראל החותרים להכניס זרה בבית השם, לפרש התורה על פי חוכמות חיצוניים שלהם. יש עכשיו הרבה אנשים שבאים לבית כנסת, ממציאים דברים חדשים, שיטות חדשות, דרשות שלא נשמעו, שיטות מטורפות של גביית כספים, עושק הציבור, שיעורים שלמים של 40 דקות, השם אוהב אותך, השם איתך, השם זה, השם מטורף עליך, איזה טוב השם, כמה טוב השם, והוא מתנדנד עם פאות, כזה כאילו חסיד נח כזה, ברסטב כזה, איזה טוב השם, וכמה השם אוהב אותך, איזה צדיק אתה, וכמה אתה צדיק, יש לו תורה חדשה, כולם צדיקים, כולם טובים, אין רע בעולם, יש קורונה, אין דבר, זה לא קורונה, זה רק בירה, זו... יש מלחמה, שום דבר, עתיד לא ייפול עלינו, רק על אסוני אל דגור. אמר לי המליש, אומר לי, אדם אני יכול להבין מזה? דבר אחד, הוא אומר רופא, שאתה בא לרופא עם כאבים. אם הוא אומר לך, שום דבר, עזוב את הכאב, עזוב, שים על עובר, הכל טוב, הכאב הזה לטובה, עזוב אותך, זה למה זה כאב? עזוב. תגיד להשם תודה, עזור, יבור. ובתוך הכאב הזה יש מחלה שמתפתחת. הרופא, מה הוא? הוא רחמן, הוא לא רוצה להגיד לך שיש לך שם את המחלה. הוא מרחם עליך. אז הוא לא אומר לך שיש את המחלה, שהוא אומר לך אין דבר, אתה עושה קצת מסאז' וזה. קצת מים חמים, קומפרסור וזה, אולוברה. קצת ככה תמרח. וולטרון. קח כדור, זה רחמים. זה רחמים? ארי, זה רחמים? זה לא רחמים. רחמים זה להגיד, יש לך שם מחלה מתפתחת דחוף ניתוח. גם אם צריך לקרות רגל, עדיף שתהיה בלי רגל, אבל תשאר עם גוף. אומר רבי נחמן, זה הדור שלנו. הם באים לציבור, כאילו מרחמים עליהם. השם אוהב אתכם, השם אוהב אתכם. למה אתה לא מוכיח? למה אתה לא אומר שהאבונות שלו הם אלה שיקראו אותו? המעשים שלו הרעים הם אלה שיפילו אותו. למה אתה לא אומר לו שאם הוא יעשה חטא כזה וכזה, הוא ישלם על זה בעונש כזה וכזה? למה? כי זה רחמים. זה רחמים אמיתיים. שבא לך בן אדם אומר לך, רבנו, שמע, אני לא יודע, אני ככה וככה וככה. אתה יכול לבחור. או אתה אומר לו, אין דבר, השם אוהב אותך, אין דבר, תמשיך, העיקר תתרום, העיקר תעשה, העיקר תתרום, תתרום, תתורם את הבסדר, אל תדאג, תתרום. היום יבוא, אתה, אין דבר, אבל תתרום, תתרום, תבוא לבית כנסת,
תקנה שישי, עלייה שישי בשבת, כל המוסיף מוסיפים לו, כל המחמיר מחמירים איתו, טוב, תקנה. אבל הרב, אני עם גויה, אין דבר, אין דבר, הגויה תתגייר יום אחד, עזוב, אל תפסיק, אבל אתה יודע רב, אני בא עם האוטו לבית כנסת ביום שבת וזה, אין דבר, זה דור פצוע, קשה, אין דבר, אתה צדיק שלי, אתה צדיק. אין דבר, אין דבר, הגויה בסדר, היא בסדר, היא זה בסדר, אתה גם בסדר, אתה בעל הכלב, אין דבר, אתה אין בסדר, הכל בסדר, אל תדע. הוא ריחם עליו? הוא נחשב רחמן? הוא אכזר? כי התשלום שישלם הבן אדם הזה על האבון של הבעל הגויה, זה אלף שנים של סבל בעולם למטה. קח את האדם הכי סובל בכדור. אלף שנים של סבל כזה הורים לפה למטה, זה לא יממה אחת למעלה של סבל. אז אתה כאילו ריחמת עליו? אתה לא, אתה שקרן. אתה ריחמת על עצמך. אתה אכזר. אתה מרחם על עצמך, אתה מתחזר אליו. רופא טוב, אומר ללקוח שלו, שמע, אני אוהב אותך, אני שמח שאתה שילמת לי על הבדיקה, אבל אני גם אשמח שתתרפא ממנה. הטיפול שלך הוא כזה וכזה. מה, רבנו, לקרות רגל? אתה רוצה לחיות? תקרות. לא, אני שונא אותך. אתה שונא אותי? אם אני מצליח אתכם, אתה תשנא אותי? לא. אז למה, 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 למה ברוחניות אתה שונא? כי אתה אוהב שקר. אתה אוהב רחמנים שהרחמים שלהם אכזריים. אתה אוהב את אלה שמשחקים אותה רחמניים, צדיקים. אוספים, מאספים אנשים. עושים השתדלות לתקן את ההמון. אנחנו עושים תיקון ביום כזה וכזה. תגיעו במוניכם, הרב המקובל, האלוקי. עצרי, מצרי, בת כל השמות של החרטה. תגיעו, אני הבן של, אני המקובל של, אבא שלי היה מקובל, אבא שלך המקובל. אבל אתה הכי מקולקל. לא, אבא שלי זה משפחת אבו... אתה יודע, קדושים! נכון, אבא שלך קדוש עליון. אבל תורה לא עוברת בירושה. המרצדס הכי טובה בעולם. אם תיסע עליה באכזריות, היא תתקלקל. זה הרחמנים של הדור הזה. אתה אומר, הרוב קלקולי הדורות, הוא על ידי הרחמנות, היא סתרה אחרה. משחקים אותה רחמנים. אני אתקשר, אני אדבר עם אמיתים, אני נקה לך, אני אתקן אותך, אני אסדר לך, אתן לך פתרון, אל תדאג לך ישועה, 30 יום, תעשה הוראת כן. אין יותר אכזרים מאלה, אומר רבי נחמן מברסלב. מלבישים עצמם ברחמנות, ואומרים הכל טוב, הכל ורוד, שיודעים שהכל רע. הוא יודע שיש רע בחוץ, אבל הוא אומר, אם אני אגיד לו רע, הוא לא ישמע. ואני יודע שהכל טוב, הוא ישמע ויחזור. ואם הוא ישמע ויחזור, זה טוב לי. ריחמת על עצמך, לא על מי שמולך. כי אכזרי אתה. עליך נאמר במשתבי רחמי רשעים אכזרי. אתה הכי אכזרי בעולם. בא לך על דה אומרת לך, שמע, אני שבורה בלב, דיכאון, עוברים לי מחשבות אובדניות. יש לי פה יין, ישבתי עליו סנדק, שתי כוס אחת כל שבת. ארבע שבתות, אחרי חודש את תודי לי. יהיה לך שמחה. הרב, תודה על היין. בחוץ תבררי כמה זה, וזה הכל לשם שמיים. גם שילמה 1,800, גם שתתה כוסות שלי אני השתקרה בגללך, ולא עם בעלה, כי היא גם ככה שבורה. גם האמינה בך שאתה תרפא אותה, גם לא הבאת לה פתרון לצער שלה, והשארת אותה כמו שהיא הייתה, ואחרי שהיא תחזה ממך אפילו יותר גרוע, כי רשע אתה. והם יושבים הרבה הרבה במשרדים שלהם, הממוזגים שלהם, בכל מיני ערים. יש אותם בחדרה, בנתניה, בנתיבות, בהרבה בנתיבות. כמה כאלה בנתיבות? אפילו ביניהם מסוכסכים במשפחה, הדוד עם האחים, זה מסוכסכים, למה? כי הם עומדים בתור אצלו 400, זה רק 20. לא מתאים, אני יותר רחמן ממך. יא כלב. אכזר. רוטוויילרים עם מגבעת. תברכם עליה? תגיד לגברת, תתלבשי! אם איך שאת נראית, יראו אותך, מה יחשבו עלייך?
רואים אותך בקושי לבושה. ילדות באו לבית ספר עם מכנס קצר, אז אמרו להם, אין תיסע לבית ספר. מה עשו להם על זה? איזה אכזריות! מה? מי שחושב ככה הוא סוטה? יא חתיכת בני סלע יענה, אז אתה הסוטה הראשון. אתם לא מתביישים? זה רחמים? זה להתאכזר! להלביש את הילדה זה רחמים! כי להשאיר אותה עם רגליים חשופות זה לגרום לעוד אנשים להיות פדופילים, לעוד אנשים לחשוב, לערער, לגעת, לנסות עם ילדות קטנות שיום יום ננסות בגלל אותם רחמנים שהם הכי אכזרים שיש במדינה, שנואים אצל אלוקים. זה רחמי ראשי האכזרים. אבא שמרחם על הבת שלו מלביש אותה, מצניע אותה, לא מראה אותה לכולם כמו איזה פרוצה בשוק. לא, אני מרחם עליה שיהיה לה נעים בגוף, שלא יהיה לה חם, שהיא לא תזיע. יסר, היא לא תזיע, אבל תראה כמה יזיעו עליה, היא הטומטום. על זה נאמר, רחמי רשעים אכזרי. זה אכזריות, מיכאל. ולסיום, ורוצים לפתות ולהסיט ולהכיר את ישראל שילכו רשע בדרכים, בדרכי מאמרים ועזרים, כנראה בחוש, אשר רוב הנמשכים אחריהם פורקיו לגמרי. מי הולך אחרי הרחמנים האכזרים האלה? אלה המקולקלים, אלה שלא רוצים ללכת בדרך האלוקים, אלה שרוצים חיים קלים, אלה שרוצים פתרונות מהירים, אלה שרוצים גדר מגדרקה, אלה שרוצים עכשיו תפתח לי בקפה, תעשי לי בקלפים, תעשי לי בכדור בלוק דולח, אלה. אומר רבי נחמן, והם פורקי עול, ואף על פי כן, מחציפים פניהם ומלבישים כל רשעתם ברחמנות. איך היא אומרת? הארי הקדוש נתגלה אליי, ואמר לי שאני יכולה לדבר עם המתים. אלייך נתגלה הארי הקדוש? ראית איך את נראית? איך את לבושה? ראית? המתקשרת פלונית, המתקשרת אלמונית, כולם יהיו מתקשרות, כולם מדברות עם המתים. הלוואי המתים ידברו איתך באמת, שם למטה. הלוואי לכם שיחה בארבע עיניים. כאילו יש להם רחמנות על נערי בני ישראל, ורוצים להדריכם בדרך ישרם, על פי פירושי התורה שלהם, לשאול ועבדון וכו רחמנה לצלם, ואומרים שכל כוונתם לטובת ישראל, שיש להם רחמנות עליהם, שקרנים. אומר לך, אני פה בשבילך, אני פה בשבילך, אני נטו בשבילך. שחק כזה פרצוף מסכן כזה, אני ככה כזה בשבילך, אני לא בשבילי, בשבילך, זה ככה. אתה ראית הצדיק כזה, רחמן כזה, תזהר ממנו, זה נחש. זה נחש, אומר רבי נחמן, דע לך, נחש הוא, ושטן הוא בהתגלמותו. רב אמיתי, אני יכול להגיד לכם פה במול הלייב, רב אמיתי זה רב שאומר לך לשמור תורה ומצוות, ולא, אין הרבה בדור שלנו, יש מעטים אבל יש. אני זכיתי ללמוד עם וממנו, שמי שהיה בא אליו היה אומר לו, אתה רוצה ישועה? כן. אתה רוצה, רוצה ישועה? אתה, שעתיים לימוד תורה ביום, תפילין, שבת, שמעת? ובמעטפת של תשובה שלמה. תשובה שלמה מיד, אבל הכי חשוב, שבת, תורה, לימוד, תפילין, תלית, קבל תלית פה במשרד אצלי. אני הייתי שם. ואשתך איפה היא? בחוץ רבנו. תכניס אותה. מהיום את. כיסוי ראש, צניעות, שמעת, שבת, טהרה, קדושה, מקווה, שמעת. יכול לבוא משתצע להגיד, איזה אכזרי זה? איזה אכזר הוא? איזה אכזרי? איזה אכזרי? לא, הוא לא אכזרי, הוא רחמן. רחמן הוא. למה הוא רחמן? כי הוא יודע מה הקדוש ברוך הוא רוצה. הקדוש ברוך הוא רוצה תשובה.
הקדוש ברוך הוא רוצה צניעות, הקדוש ברוך הוא רוצה תורה, הקדוש ברוך הוא רוצה קדושה, טהרה. אני הייתי במשרד אצלו, למטה. הוא היה אומר לאנשים מולי, הייתי אומר לו, הרב, תגיד לי, מה, ככה? היא אומרת, אתה רוצה לעזור להם או לעצמך? להם. תגיד להם מה שהשם רוצה שיהיה. ארבע משנה גזרדים של אדם. תשובה, צדקה, תפילה ושינוי השם. שישנו את עצמו. שינוי מעשה. אני תמיד אומר, אני חייב להכרת הטוב כל החיים שלי. לא משנה מה יהיה, אני חייב להכרת הטוב. למה? הוא לימד אותי מה זה רחמים אמיתיים על בני אדם. אחד שיחזיר בתשובה, כל מי שהם לומד ספרי תורה, רוב האנשים חזרו ממנו בתשובה. והוא לימד אותי איך מחזירים בתשובה. וכל מה שאי פעם, מה שלא יהיה. תמיד אני אמרתי היום את זה אתמול לשלומי. מה שלא יהיה. אני כל החיים, גם אם טעיתי, אני כל החיים, לא משנה מה יגידו עליי, ולא משנה מה הוא יגיד. אני כל החיים אשתוק. כמו שבן שותק למכות וכללות של אבא שלו. הלומד שתי הלכות מרבו, כאילו הבן שלו. בן אדם הזה לימד אותי יותר משתי הלכות. למדתי, לימד אותי. אז אבא הרביץ, אבא כילל, אבא גידף, אבא ישים. כמה פעמים אבא שלי, סניתי אותו, החזרתי לו, זה אבא שלי. כל מי שחזר בתשובה חייב לא הכרת הטוב כל החיים. אבל יש כאלה שלא לא רוצים להכיר טובה. והמשיב ראה תחת טובה לא תמוש רע מביתו. אני ראיתי עוצמה. איך החזיר בתשובה? מאות אלפים, מיליון איש כמעט. אמיתי אומר לכם, לא מתבייש, אני אמיתי. היו באים אליו, באים, אתה רוצה? תקבל על עצמך. לא תקבל, לא יכול לעזור לך. טוב, אני אשלם. לא, תשלם אצל מישהו אחר. פה אתה רוצה, פה תשובה. פה זה מכון התשובה. פה זה לא מדבררים. פה זה לא עושים דיבורים. פה זה לא חרת התורה, זה לא זה. פה תשובה. רוצה שינוי? איך צעק הצדיק ההוא? רוצים שינוי? רוצים שינוי? תעשה תשובה. אנחנו דור מפגר, תעשה תשובה. רבנו, הבן שלי מצב, אתה הבן שלך מצב, תעשה תשובה. שמעת? תעשה תשובה. אבל הרב, אתה יודע, איפה היא, אתה יודע? לא מעניין אותי, אתה רוצה תשובה? אתה מאמין באלוהים או אתה מה מחרת? אלוהים, מאמין? כן. שמעת מה אמרתי לך? קדושה, טהרה, שמירת הברית, זה כל מה שאמרתי לך. מעטפת של תשובה, אמרתי לך מה הכי חשוב. זה כמו יש תורה שלמה, ניתן עשרת הדיברות. תשובה זה דבר כולל, רק תתחיל עם הדברים היסודיים. שמעת? שלום על ישראל. הרב, עוד משהו כלום, תשובה. למה? השם רוצה תשובה. ברוך אתה השם, רוצה תשובה. תשובה. אומר לרב, אבל זה נראה לי כזה אכזרי קצת, לא? מה זה? אומר לי, מה? האכזרי הזה זה רחמן. ויש את אלה, בוא, אני אתקן לך, אני אתקן אותך, אני... כזה רחמים, כזה רחמים, כזה קשה לה, מסכנה, היא פצועה, וזה, וזה, וזה. זה רח, זה אכזר. זה השיעור שלנו. היום מפרשים הפוך רחמנות. היום לא נתת לנרקומן כסף, למאמר, לא הבאת כסף, לא עזרת לו. סחזר אתה, אתה לא עזר. אתה רחמן. אתה גרמת לו לא להשתמש בסמים. אתה גרמת לו לא ללכת לאמר. אבל העולם היום הכל הפוך. הכל הפוך. היום רואים את האכזר רחמן, את הרחמן אכזר. לא מבינים שאני פשוט רוצה לעזור לך להשתנות. מי אתה שתגיד לי? מי אתה שתגיד לי? רוצה לעזור לך, מה? תראה איזה פצוע אתה. מה אתה שנשאיר אותך ככה בקרב? אני אגיד לך, טוב, תלך, תקשור לעצמך, תעצור לבת אדם, תלך. אני רוצה לטפל בך, אני רוצה לתת לך זריקה, להחיב לך טיפה, אבל בכיף שאני ארפא אותך. ילד שלך רוצה תאילנד, תן לו תאילנד. לא יקבל תאילנד, שום תאילנד. ואם אני יודע שרוצה לנסוע, אני אשבור את הרגליים. איזה אכזר אתה? אני אכזר? אלה שלי רוצה לאכול ג'וקים, לאכול תאילנדי ולאכול תאילנדיות. אני אחזר? תגיד לי, אתה טומטום? אתה רוצה לחזור לי ילד מקק? אתה רוצה לחזור לי הביתה ג'וק?
עם רסטות? מה, אתה משוגע? אני רחמן, אתה אכזר! כל הפוך היום. איך אמר לי מישהו? הבן שלי רצה לנסוע ליהי נאפה, ומתוך השלושה חברים שלו, היחיד שלו נסע, כל ההורים חסמו אותי בפייסבוק הזה, בוואטסאפ הקבוצתי של החבר'ה של ההורים, חסמו אותי. אמרו שאני השתבשתי. אבא שלא קונה לבן שלו, לא מתיר לנסוע ליהי נאפה, זה אבא משובש. זה אבא רחמן. כל הפוך היום, מיכאל. כל הפוך היום. יש היום רבנים, אל תקבל כלום על עצמך. קבל על עצמך לחתום. לשלשל, משלשלים. אני אעזור לך, אני פה. אני 40 יום בכותל אקרא עליך שערי שמיים. למי אמרת, כמה אמרת את זה? 40 אנשים ביום. כפול חודש, 1,200 שנה, טמבל, אתה יכול לפעול 25,000 אנשים? שקרן. השאיר אותו אותו דבר. שקרן. ומסיים רבי נחמן ואומרים שכל כמה אדם לדבר על ישראל שיש להם רחמנות עליהם. וכל זה נמשך מה שעשית רח היום נקד מן הרחמנות. ועל ידי זה מתגבר תאוות ניוף, ונתקלקל התפילה חס ושלום, שאין יכולים להתפלל בבחינת רחמים ותחנונים. אדם שבא אליך מקולקל ואתה לא מוכיח אותו, ואתה לא מרחם עליו רחמים שצריך, אתה משאיר אותו נואף ביתר, והתפילה שלו לא תגיע אפילו לשנדליר. היא באה אליך למשרד שלך, מצלמת לפייסבוק, ואתה כזה שם מהר, ככה והיא מאחוריך שיש לה פייסבוק, כל הפייסבוק הרום. יש לה 18 ניתוחים בפנים. שהם יחזירו אותה בתשובה. ואתה כזה מבסוט עם הכובע שלך, רייטינג, זה רייטינג. אתה לא אומר לה מילה, צדיקה וזה, כך שתתרום. מה אתה גורם לו, אומר רבי נחמן? בגללך מתגבר תאוות הניוף בעולם, ונתקלקל התפילה. אין תפילה, התפילה לא עולה. ואני אומר לי, כמה מפעיל להשם? אני לא מרגיש שהשם שומע אותי. אתה עשית תשובה? למה תשובה? הייתי אצל הרב ההוא. הוא אמר לי שאם אני אתרום ואני אחזיק תלמידים בישיבה שלו. נו, אז תחזיק את תלמידים בישיבה שלו, נו, אז אחר ילמד. אבל את מפעילה עוד 1,000 גברים בשעה, באינטרנט שלך, בפייסבוק שלך. בגללך אתה, הניוף גודל, התאווה גודל, יצרה, חולי גודל. בגלל מי? בגלל הרב שלא אמר ללכת... אין, כל מי שעומד לידי, אני אמרתי, אני למדתי, מרבותיי למדתי. כל מי שעומד לידי, מה אני אומר למיכל דבר שם? רוצה ברכה? את אישה, קדושה, תארה, צניעות, שבת ותשמרי על העיניים. מיכל, תאה? רוצה להיות קדושה? היום זה הילולה של סוליקה הקדושה. ילדה בת 15, שלא ישכחו מנה עד ביאת משיח. מי יזכור את הילדות של היום? איזה יזכרו אותם? על המקצבה יהיה כתוב לה, הטיק טוקרית נפטרה, טרם זמנה. יהיה חסר לנו אותך באינסטה גיהנם, גיהנום שמח לך, מה מילה? מי זוכר? אבל אני בא לאחד שיש לו רחמים, אומר לה, תראי לך את לבושה, תתלבשי, תצטני, תתקדשי. אולי הוא קצת יתאכזר, זה נראה לך, אבל זה הרחמנות הכי גדולה. אתה שינית לה את כל החיים. תראה את התאווה של החולי בעולם בזכותך. כי אתה התאכזרת ולא היית הרחמן הכי גדול. מנכ"ל משרד הבריאות, לא שאני בא לצדד בו, הרסו, גמרו אותו. שפכו את הדם שלו. אתה רואה שהמספרים של הקורונה ירדו בטירוף, כמעט ככה, כמעט היום כבר אין כמעט כלום, מה? גמרו את הבן אדם, הבן אדם אומר שהוא ישן שעתיים, שלוש, בקושי. אין הכרת הטוב. אין הכרת הטוב פה לאף אחד. עכשיו הוא מהרחמים, סגר את כולנו. אז נכון, אנשים נפגעו כלכלית, נפגעו, נכון, מבין את זה. אבל בוא תדבר עם אחד שנפטר לו אבא שלו והוא יתום. בוא תדבר עם אחד שעכשיו יקבר אבא מהקורונה הזה, בוא תדבר איתו. בוא תדבר איתו. הוא היום אחד היית סוגר את כל המדינה מההתחלה. רק שאבא היה חי. אבל בגלל שרוב האנשים היו בסגר, ניצלו מההדבקה. אז מה קרה? הם לא באים להגיד תודה. הם באים עכשיו על זה, מסתכלים על החצי כוס הריקה. ושפכו לו את הדם שלו. למה? כי הוא ריחם רחמים שתישאר בריא. והרחמים שלו בסוף, מה קרה להם? התאכזרו אליו על הרחמים שלו.
הכל הפוך במדינה הזאת. הכל הפוך. בא לך בחור, פוגם בברית. ואתה רואה אותו, יש לו חברה, וזהו. צדיק שלי, צדיק, תודה על העזרה, צדיק, תודה, תודה, צדיק. מילה אחת אתה לא אומר לו, הוא יישאר תאב, נועף, מקולקל. הוא לא יבין למה התפילה שלו בכלל לא מתקבלת, כלום. אבל לא, אני רחמתי עליו, לא רציתי ל... אתה התאכזרת אליו. אתה לא רחמן, אתה אכזר. רבותיי, להגיד מה שהתורה מצווה זו רחמנות. לעוות את התורה זו אכזריות. לתקן אותך זו רחמנות. להשאיר אותך באותו מצב זו אכזריות. מה אני רוצה שתלמד מהשיעור הזה? אני רוצה לשמוע מהשיעור הזה דבר אחד. מה זה רחמנות אמיתית? זו רחמנות שתחילתה וסופה הרחמים היא. ובמה מתבטאת הרחמנות? שאתה משנה אותי כדי שישתנה לי המזל שלי, כדי שיתהפך הגורל שלי, כדי שהפרצוף שלי יהיה מחייך ולא סובל, שיהיה לי מלא ולא ריק. מי שמשנה מאיר פנים ומאיר לך על הטעויות שלך. אולי אתה חושב שהוא מתאכזר אליך או מציק לך. אולי אתה לא נעים לך. אבל דע שבעצם הוא אדם שהכי אוהב אותך כי הוא מרחם עליך. אחרי השיעור הזה אני לא רוצה שניפול. אני רוצה שנשנה את המסלול שלנו לאלה שטועים. שישתנו לכולנו פה החיים. ושלא נשאר על אותו כיוון קלוקל, שכמעט כולנו בדרך הזו הולכים, בגלל שלא מצאנו באמת את אותם מחזרים שהם הרחמנים הכי גדולים. אלא האמנו ברחמנים שהם בעצם, אחרי השיעור הזה הבנו שהם הכי אכזרים. אדם יתרסק. הוא יתרסק אם הוא לא יקשיב לאכזריות של הרחמן. הוא יתרסק מזה. אחרי השיעור הזה, מי שרוצה לתקן אתכם, להוכיח אתכם, להסביר לכם, להאיר לכם פנים, להראות לכם מה כתב האלוקים שכולנו פה חופשי כיפה ומאמינים בו. אז גם אם חשבתם רגע שהוא אכזרי, תדעו לכם שהוא אדם הכי רחמן. כי הוא בסך הכל מרחם עליכם ולא על עצמו. הוא דואג לטובה שלך ולא לטובתו. כשאני אומר לאישה קבל עצמך צניעות, אני אין לי חנות בגדים. אני גם לא מקבל איזה תמלוגים. וכשאני אומר לאישה, אל תפילי כי את רוצה אחת, אז לא משלמת לי המדינה על גידול אוכלוסין. הם רוצים לדלל. אז בטח שלא רוצים לשלם לי על גידול אוכלוסין. אני גם לא רוצה מנה שום טובה, אני אפילו לא יודע מי. אני בסך הכל מרחם עליה, והיא רואה בו אכזרי. ויש לה את החבר הרחמן שישלם לה את ההפלה ויבעט אותה לחיבורים. כל כך רחמן שהוא הטינוף הכי אכזרי. אדם שלא משנה מהתורה הוא אדם רחמן. כשאתה מתאכזר אליו בלהגיד לו את מה שכתוב ואתה מצווה, אתה בעצם רחמן הכי גדול אליו. ככה נזם היום רחמנים אמיתיים. ככה נרדע מי הוא בן אדם אכזרי בחיים. למרות שיש לו פרצוף כזה, כזה, זה מתנדנד. כן, כן. חרת. כמה כאלה נפלו אצלי ביד? נימח שימה. רבי אברהם, מעמודי התווך של הארגון הזה, רחמן מבטן אימא, רחמן אמיתי, אל תפחד להיות אכזר, תשאר אותו אכזרי, שבעצם אתה הרחמן הכי גדול ואמיתי. אל תפחד לעמוד על שלך מול אלה שמשחקים אותה רחמנים, והם בעצם האכזרים הכי גדולים, שמאמינים באלוקים, אבל הם הכופרים הכי גדולים, והם הרחמנים הכי אכזריים. בזמן שאתה מתאכזר בתשובות שלך, ואתה מרחם הכי גדול בחיים.
אז פה מול רוב יושבי הקהל שהם עמודי הארגון הקדוש הזה. חלקם עורכים, חלקם עורכים קליפים, חלקם עונים לטלפונים, חלקם עונים לשעבר, חלקם מסעים בממון ובכוח, חלקם נותנים את ליבם ואת ממונם. יש את החלקם האלה שעושים את כל מה שיש להם ואפילו יותר מה שיש להם, והרבה יותר מה שיש להם, והרבה יותר מה שחלמנו שאפשר לקבל מהם, באופן האישי, באופן הפרטי ובאופן הארגוני. אני כבר לא מדבר על חודש בחודשו, זה כבר נהיה שבוע בשבוע, שפשוט כל מה שחסר נותנים ועושים. וכאן כולנו שבט אחים גם יחד, מביאים, מכינים, מאכילים, דואגים אחד לשני. בארגון הזה אין אכזריים, ומי שגילינו אותו אכזרי הוא כבר נמצא כבר רחוק מהארגון שלנו, ברוך השם. בארגון שלנו יש רק רחמנים, אבל רחמנים שלפעמים מתאכזרים, מתאכזרים את האכזריות של רחמים אמיתיים. וזה למנוע ממכם ומאיתנו ומכולנו לעשות הפלות, לעשות שטויות, לעבור עבירות, לכפור בתורה, וחס ושלום לשרוף את האמונה היהודית, שהאמונה הזאת מבוססת על רחמנות הדדית. ואני פה רוצה להודות לכולכם על השיעור הנפלא הזה, שהוא היה תלמודי, לימודי, הוא היה חשוב לדעת מי רחמן ומי אכזרי. אני מודה לבית משפחת סבת, לרבי אברהם שיקר לי, מתוק לי מדבש, שאשרי ההורים האלה שילדו ילד כמוך, אשריך שבן כזה אתה להשם ולהוריך. שאני מכיר אותך לא שנה, לא שנתיים, שש שנים, ובשש שנים האלה לראות אותך היום, אני שמח שהייתי איתך אכזרי. יצא מזה רחמן אמיתי, אוהב תורה, יהדות וישראל. יושב פה ממני מישהו שנמצא איתך הרבה, רוצה להגיד לך שאם הוא ידע לך שאתה תלמיד חכם, אז מי שיגיד הפוך הוא מטומטם. שהבית הזה תשרה אורה ושמחה וססון ועיקר. אמן. ושנעשה פה את החנוכת בית תכף, באורה, באהבה ובשמחה גדולה. שהבית הזה יתקיים על אדני התורה. אמן. ושיצאו פה ילדים צדיקים וצדיקות, תאורים ותאורות, ולא עפים בברים ומסעדות, ולא עפים בדיסקוטקים ובכל מיני מקומות של פרוצים ופרוצות, שבסוף זרוקים ברחובות אנוסים ואנוסות, מסטולים מסוממים ומפגרים לדורי דורות. אני גאה בך שדרך החינוך שלך זה דרך הפוכה מהדרך של חולדה שאוכל כלבים. קהל קדוש, הייתי בלייב, אני מודע לזה, זה היה גם תוכנן מראש. אני מודה לכם שהייתם כאן, אני מודה לכם ששמעתם אותי. לאלה שלא אהבו וזה היה קצת אכזרי להם, שמח שהיינו רחמנים מדי בשיעור הזה. קהל קדוש, אני מודה לכם על השיעור. אני מודה לכל הצופים שהיו כאן ובבית. מי שרוצה להזמין שיעורי תורה כאלה בנושאים שונים, אפילו בבחירה של נושא מסוים אל תוך ביתו, בית כנסת שכבר נפתח במוצאי שבת, אנחנו חוזרים לבתי הכנסיות במוצאי שבת, אנחנו בעזרת השם, חן גרין, לא ראיתי את חנוש. אז אני רגע, אני אוסיף על כל מה שאמרתי, שהילד הזה, שאני לא ראיתי אותו הרבה זמן, אז ככה שיבחתי את כולם בלי שמות, עברתי בעיניים, ככה מאורי ככה, ואחד אחד ככה בלי שמות שאני ככה לא היה, אבל עברתי בעיניים, אתה יודע, אורי, אליחת פעמי, רפאל, ארי, אילן, שמוסר נפש, ערב, ברוך השם, משתבח שמו לעד. עברנו ככה אחד אחד, רבי אברהם סבת, מיקי קליין, שלומי, שאם למישהו היה קצת ספקות לגבי איך הוא עורך, ואם הוא עורך, אז הוא פה עורך לכם בשידור חי. המבין יבין. ויש פה את בכור, ברוך השם, שבן פורת יוסף,
אין סעודה שלא עוברת דרך בכור, ואין שיעורי תורה באמת גדולים והמוניים שלא עוברים דרך הכנסים של בכור. וגם באמת השתבח שם הולד, אם צריך מישהו שישמור עליך בשיעורים, יש תמיד את בכור. וככה סיימתי עם העיניים שעברתי, כמו שאמרתי, דרך רפאל וכולם, במיכאל שנעלם, עשה כזה לם ונעלם, יודע, שאתה משאיר דבש מאחוריך, אז גם אם הוא נעלם, הוא תמיד חוזר אחוריך, ומיכאל אין לו לאן ללכת. הוא יודע שאתה חרטות, הוא כבר ראה כמוני. ראינו הרבה חרטות בחיים. אבל אנחנו פה, אמנם לפעמים מתאכזרים, אנחנו הרחמנים ואוהבים הכי גדולים. ואני מטורף על הילד הזה. אז אתכן שפספסתי, חנוש, אני רוצה להגיד לך תודה בשם כל אלה שאתה מפנק אותם במשך מעל שנתיים, בתשובות מהממות, במענה אנושי ובהודעות, בזה שהארגון הזה חשוב לך לא פחות ממני. ומסיבה אחת שאתה יודע שהארגון הזה הוא שלי כמו שהוא שלך וכמו של כולנו כאן, כשבת אחים גם יחד, איש אחד בלב אחד, ואתה יודע כמה אני אוהב אותך. והשיעור הראשון בחוגי הבית התחיל אצלך בראשון לציון, את זה אמר את החידוש הזה אילן חנימוב מהחידושי הרשי הקדוש. הוא אמר, רבנו, ראית? שיעור ראשון של חן גרינברג, שהוא מהאוהבים, מהאהובים שלך בארגון, לפחות את זה הוא יודע. והשיעור האחרון לפני שחוזרים לבית כנסת זה בראשון לציון אצל עוד אהוב שלך, אברהם סבא. אז ברוך השם שככה סגרנו מעגל בקורונה, אנחנו חוזרים עוד שבת לבתי הכנסת. ועדיין מי שרוצה להזמין שיעורי תורה לבתי הכנסת, יש פה את חן גרינברג שלנו שדואג לסגור שיעורי תורה, שהיומן יהיה מלא קדימה חצי שנה. בן פורת יוסף, אהוב שלי, חנוש, שמח שאתה כאן. אמנם הגעת כנראה באיחור ולא שמתי לב, הייתי שקוע באכזריות של השיעור, אבל אני שמח שאתה איתי, תמיד שמח שאתה איתי. אני אוהב אותך בשם כולם, אני אומר לך פה, שאנחנו אוהבים אותך אהבה גדולה, ואתה אהוב שלי, ואתה יודע את זה, ושבעזרת השם יתברך, אנחנו נקבל את היומן שלנו מלא, שוב חצי שנה קדימה, כולל חוגי בית, בתי כנסת, בתי עסקים, מחסנים שהיינו בהם אפילו בקורונה, חצרות שישבנו עם יתושים. אתמול הייתי בבית בחולון, תקשיבו, כל הקרם שאורי הכיר לי ונתן לי חצי שנה, שנה של קרמים, פשוט סיפק לי סחורה. הר יום אחד רואה את הקרם הזה, אומר לי, רבנו, עשה צילום, בא לי עם 12 קרמים. אז אתה יודע, אתמול מרחתי קרמים, הייתי אתמול פה בראשון, עשיתי טיפול ברכב, עשיתי לימוד של תורה, נסעתי לרעננה לשיעור, באתי לשיעור בחולון, נכנסתי עם הקרמים על הפאות. אם אני יודע שים קרם, יהיה לי כמו של בן גוריון, לא מדהים. נכנסתי לשיעור, התחלתי להזיע, הבנתי שזה הסוף שלי, ואני בסוף השיעור, כל הקרם על הבגדים. אמרתי, רונן, היום תשים מעט, שגם אם תזיע, אז אל תיקח סיכון, אל תיקח סיכון. אז אני מודה לכולכם שבזכותכם, הבית שלי, יש לי לאן לחזור, ויש לי מה לאכול, ובימים כאלה קשים מאוד, מי שככה מכיר אותי ויודע, בימים קשים, באמת קשים, ולא פשוטים, שאפילו יש את האנשים פה שתמיד דואגים לי, באופן האישי, בכללי, ואם יש דבר שהכי חשוב לי, זה שיש לי בערב לצאת לשיעור תורה, ואם זה כפול, אז שמחתי כפולה פי שתיים, כדי לבוא לדרוש אפילו עם זהה וטפטופים. אתמול בחולון זה היה שיעור מדהים. אז אני מודה לכולכם על כל מה שאתם עושים בשביל העם הזה שיושב בבית ורואה את השיעורים. אני מודה שאתם קיימים, מודה לכם על הכל. מי שרוצה להזמין שיעורים 050-632-2263 או 050-7716. אני מודה לכולכם שאתם איתי. מוצ"ש, שידור בנס ציונה, ב9:30, ברחבת הבית כנסת או בפנים, עוד לא החלטנו, אבל בבית כנסת. וככה מהשבוע שוב נפרסם לוז שבועי של שיעורים פתוחים לקהל הרחב, ואלה שעדיין חוגי בית לא נפרסם אותם למרות שהם יהיו קיימים, אבל מי שרוצה להזמין שיעורים מוזמן כבר עכשיו להיות חלק ממזכי הרבים שמקרבים ילדים לאלוקים. מוצא שבת ב-11:15 אני מתחיל רעיון ברדיו 2000 פה בראשון לציון. אני נראה שאני אולי אני שם פה נעשה שבת פה מאחינוש. אז אני מודה לכולכם שהייתם, קהל קדוש, מודה לאלה שבבית, למסעים ולעוזרים, אלה הנאמנים לארגון הזה שנאמן לכל בן ובת ישראל, מעתה ועד עולם, לכל החיים, אמן ואמן. קהל קדוש, משפחת צוות, רבי אברהם, שלא ייגמר לעולם. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, ולפיכך ארבעה ימים תורה ומצוות שנאמר,
אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.